היה מוצלח מבחינת הביצוע והתכנון שלו, גם מביא הרבה ברכה ללקוחות, באותה הזדמנות גם לאוצר המטבע הזר של המדינה. איך בסופו של דבר הדבר קיבל ספין כאילו שאני גרמתי, עשיתי משהו רע. כבר חצי שנה שעורך הדין ישראל פרי יושב כאן בחיל הרימונים שבשרון. פרי מעשירי ישראל הורשע כי במשך 20 שנה גנב, הטעה, שיקר ורימה פנסיונרים שרכשו באמצעותו פנסיה מממשלת גרמניה. בית המשפט בשתי ערכאות קבע שאתה גנבת כספים מלקוחות שלך. אתה עדיין חוזר וטוען שאין שום פסול בהתנהלות שלך? לא גנבתי שקל, לא הוניתי אף אחד, שאף אחד לא הפסיד שום דבר, שכל אחד ואחד מהמבוטחים באמצעותי הרוויחו. אלה שהשקיעו מכספם הרוויחו, ביצעו את ההשקעה הטובה ביותר שרק ניתן היה, ואין על זה ויכוח. סכום הגניבה אדיר, 320 מיליוני מרק. בבית המשפט הוכיחה הפרקליטות כי עורך הדין פרי הונה את לקוחותיו בדרך מתוחכמת. לצורך רכישת הפנסיה מגרמניה נדרשו הלקוחות לשלם סכום חד פעמי. מי שלא היה בידו הכסף קיבל הלוואה מחברות בשליטתו של עורך הדין פרי, אלא שהוא הציג בפני הלקוחות מצג שווא, כאילו מדובר בחברות שאין לו קשר איתן. הלקוחות בהחלט ידעו שגורם שמטפל הוא גם הגורם שמלווה להם, זה מופיע בחוזים ואין על זה ויכוח. לפחות בנקודה אחת עורך הדין פרי צודק. הקורבנות שלו לא היו כפי שפורסם, רק ניצולי שואה. הציבור חשב או האמין שמדובר כאן בנרדפי שואה, מדובר באיזושהי תוכנית פיצויים לנרדפי שואה, ויש איזה עורך דין מנוול שטיפל בפיצויים ולקח לעצמו את רוב הכסף. מה שכאן בפועל מדובר בתוכנית השקעה, תוכנית לרכישת פנסיה, שהייתה פתוחה קודם כל לא רק לפני ישראלים. בוקר טוב. המשפט הזה נמשך יותר מ6 שנים. הסחורה הזאת ששמה ניצולי שואה, עלינו הוא עבד. זה לא מסחר הוגן, זה לא סחורה במכולת, זה ניצולי שואה. הכרעת הדין במשפט הייתה חמורה. השופט זכריה כספי כתב בה בין היתר כי פעילותו של פרי הייתה שיטתית, בנויה בקפדנות ועטתה תכסיס של מכובדות. הוא גזר על עורך הדין פרי 12 שנות מאסר. בית המשפט העליון קיצר את העונש ל10 שנים. אתה מתחרט על מה שעשית? עורך הדין פרי ביקש שהות לפני כניסתו לכלא. אז חשפה המשטרה את תוכניתו להימלט מהארץ. מה יותר הגיוני? אם יודעים שאני עומד להימלט תוך יום או יומיים בצוללת, אני לא יודע בדיוק, אבל דרך הים בכל אופן, מאשר לערוב לי, לתפוס אותי עם מזוודה, מחופש עם איזה דרכון, ובאותה הזדמנות לעצור את כל האלה שסייעו לי בנושא הזה. לא היו דברים מעולם, זה ממש הבל. עכשיו מבקש עורך הדין פרי דיון נוסף בבית המשפט העליון. הוא מלווה בסוללה מכובדת של רואי חשבון, מומחי פנסיה ומשפטנים, בין היתר פרופסור אמיר ברנע ופרופסור מרדכי קרמניצר, הטוענים כי הרשעתו מקורה בטעות משפטית חמורה. אתה אדם עשיר מאוד, ועל רקע זה לפחות אותי מטרידה קצת העובדה שסוללה ארוכה של מומחים בעלי שם עומדים לצדך עכשיו. אם לא הייתי אדם עשיר, אז לא הייתי יושב פה. אם אתה מאמין שפרופסור קרמניצר, אתה מאמין שהוא ייתן חוות דעת לא נכונה, זאת אומרת, יהרוס את כל מה שבנה כל חייו בשביל השכר שאני משלם לו? איך אתה מסביר את זה ששורה של אנשים הגישו נגדך תלונות ועמדו בבית המשפט ותבעו שתורשע? אותם 10 אנשים שבאו להעיד, ראשית, כולם לקוחות של מתחרים, אויבים שלי, וכולם היו מוסתים על ידם. אין אחד מהם שלא יצא נזכר באופן משמעותי מהתוכנית. אתה עורך דין במקצועך, בא ויוצא בבתי משפט כמעט כל חייך, 2 ערכאות קבעו שאתה אשם, אתה עדיין מאמין במערכת הזאת? אני יודע שגורמים במערכת טעו, עשו פסק דין מוטעה, ואני מאמין שהמערכת בסופו של דבר תעדיף לבקר את עצמה מאשר לתת לאדם חף מפשע להירקב בבית הכלא, אם אכן תשתכנע המערכת שזה המצב. יוצאים עכשיו להפסקה נוספת אחרונה לערב, מיד אחריה בין היתר
השוק הלילי אמש בנתב"ג, כרטיסים בחצי מחיר.